שלום לאליה נחמן החמוד. איפה אנחנו, אתה יודע? כן, אתה יודע איפה אנחנו? כן, כן. אנחנו בבית, בעולש, בבית, בלי פלש, בלי פלש, בלי פלש, אמא, בלי פלש עכשיו, אמא, בלי פלש שהוא ער אחד! נו. מקליט, בלי פלש, בלי פלש, חכי. תמונה אחת. לא, אמרתי לו, חכי. דווקא שאני מקליטה וידאו, את חייבת, שנייה. איפה אנחנו? אליה? אליה? יש לי 200,000 תמונות במצלמה, את צריכה מצלמה שלך? מה זה משנה? איך הוא אוהב את החלון, איזה חלון, איזה סדין מעניין. נכון שזה סדין מעניין? איפה אנחנו? אליה. איפה אני? על הכרית הנקה? בבית של אמא ואבא בעולש. זה הבית שלך, תראה איזה יופי. איזה חדר יפה. איזה מיטה חמודה. מי כזה חמוד? מי כזה חביב? היי! היי! איפה אמא? איפה אמא? נכון? איפה אמא? אליה, איזה חמוד אתה. אתה יודע שמצלמים אותך? נכון? נכון חמוד של אמא? נכון, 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 אתה כזה חמוד. אתה כזה חמוד, ברוך השם, אתה כזה חביב. נוח לך? כן. כיף לך? אליה, אליה. חיים של אמא, חיים של אבא, תהיה בריא נשמה. כן, מה? תגיד ביי ביי. ביי ביי. חיים של אמא.